אחד התרגילים שנכנסו בצבא בשנים האחרונות זה המקבילים. מי שלא מצליח לעשות מקבילים, זה בעצם אתה צריך להרים 100% משקל הגוף שלך, אז כמו שאתם רואים פה את ההדגמה, משתמשים ברצועה, ואז אתה לא מרים את 100% משקל הגוף שלך, ואתה יכול להשתפר בצורה יפה מאוד. תמיד יורדים 90 מעלות, כמו שאתם רואים פה בהדגמה של מיכאל, בעזרת הרצועה בעצם מרימים חלק משקל הגוף, דרך נהדרת בשביל להשתפר. הדרך לעבוד 3 פעמים בשבוע, 3 סטים, 2/3 מהמקסימום, בהתחלה תעשו מדידה, תוכלו לעקוב ולראות כל 5-6 שבועות לעשות בדיקת יכולת, והרצועה הזאת היא דרך נהדרת שתעזור לכם להשתפר. 3 פעמים בשבוע, 3 סטים, 2/3 מהמקסימום, מינימום 10 חזרות, ואם אתם לא יכולים לעשות חזרות רגילות, אז יש לכם רצועה כזאת, אפשר לרכוש ולעשות את זה. אז תודה מיכאל על ההדגמה, ושיהיה לכם בהצלחה.